לכולנו אכפת מבעלי חיים. לנוע אכפת מבעלי חיים. לירדן אכפת מבעלי חיים. אפילו לעמוד הזה אכפת. אבל מה לגבי המקום הכי חשוב שמשפיע על מאות מיליוני בעלי חיים? לא, לא החתול הירוק. הכנסת. לא נמאס לכם להתאחזה ולהתעצבן על תנאי התעשייה? על הסחר בפרוות? או על זה שמשרד החקלאות אמון על חוק צער בעלי חיים? אז אתם חושבים שמספיק שתצביעו פעם בארבע שנים בבחירות? טעות. אז בואו נספר לכם איך אתם יכולים להשפיע פי אלף. תתפקדו. הכירו את פרויקט ההתפקדות של ויגן אקטיב. משפיעים מבפנים. איך זה עובד? מי שקובע את החוקים של המדינה אלו חברי הכנסת. אבל מי קובע מי יהיו חברי הכנסת? אנחנו. לכל מפלגה יש מתפקדים. והם אלו שקובעים מי יהיו אותם חברי הכנסת. ואיך תראה המפלגה? ואתם יודעים למה מגיע להם כל הכוח הזה? כי הם יותר ישראלים מאיתנו. סתם, כי הם פשוט התפקדו למפלגות שלהם. וזו הדרך לקבל את הכוח שמגיע לנו ולבעלי החיים. על ידי התפקדות של אלפי טבעונים לכלל המפלגות, לפוליטיקאים יהיה חייב להיות אכפת מבעלי חיים. כי כל החלטה שתפגע בבעלי החיים, תפגע בהם. וכל החלטה בעד בעלי חיים תביא להם תמיכה בתוך המפלגה שלהם. עם פחות מ-1,000 מתפקדים, האופנוענים הוזילו את ביטוחי האופנועים ב-30%. ברוב המפלגות מספיקים אלפי מתפקדים בודדים כדי להכניס נציגים חדשים לכנסת. וכשנגיע ל-10,000 מתפקדים, לא רחוק היום שבו יהיו שרים שבאמת פועלים למען בעלי חיים. אז מה צריך לעשות? כמעט כלום. כנסו לאתר, תבחרו לאיזו מפלגה להתפקד, והופ, אתם פקודים. הכוח שלנו הוא לא כבודדים, אלא כמאוחדים. והגיע הזמן להתאחד. כנסו לאתר של משפיעים מבפנים, ועזרו לנו להרים את מערך ההתפקדות הגדול ביותר שנעשה במדינה אי פעם.